בוקר טוב. מה שמע? לא יודע, מה קורה? הקודם. עכשיו כולם מסתכלים שאני מצלם, דוברים בטח איזה פורסם. בטח. בוקר טוב לנו. היום יצאנו לטיול ליעקו. בוקר טוב, בוקר טוב. הנה ככה. אז היום יצאנו לטיול עם ליעקו. היום נורא חם, אמרו 30 מעלות. אולי נצליח שם קצת לעשות שייט. אני יודעת, פעם שעברה זה היה ב10 שקלים לבן אדם בסירה כזאת. יצאנו עם זוג חברים האהובים שלנו, מנחם וזהבה, שהם פרטנרים הכי טובים לטיולים שלנו. מנחם וזהבה טובי. כן, אמללר. וכנסי הביתה. וזהבה כנסי הביתה. אמללר. כן. רגע. שנייה. למה? הנה זהבה. איפה היא? סוף זהבה כאן. הנה מנחם. היא כמעט נכנסה בך, היונה הזאת. היא יונה פוזלת, היא לא שמה את זה. טוב, עצרו רגע. תגידו שלום בבקשה למצלמה. תסתובב. תסתובב. תגידו שלום בכלל למצלמה, ואני מצלמת וידאו. מה יש לך, פרקינסון? וואי, כמה זה טעים. בבקשה, חלביצה. מסעדה יפה, מאוחד. בבקשה חבר'ה, 3 מנעים, עפה באוויר, צינת הגלים. טורנדו חזק. בבקשה, טורנדו.
קניתי לי בשוק בעכו. מתעצל לאחי. כמה זה? Birinin de zehir, birinin de şifa. En az 10.000 defa öleceğiz galiba. Gecenin bir köründe uymuşuz şeytana. Yine yan yollardan döneceğiz galiba. Ah ulan sevda, ah ulan sevda, bir kere de sen נראה טוב. טמעה שוטטות. הסתלבטות יתר. שמעתי טוב מה שאמרת. כן, נמצאתי לך פעם אחת בלבד, שתשב ליד מנחם. סוף סוף מסכימה ליחסים שלנו. ייצרתם אותם? יצאתם מהארון? את פשוט לא מקבלת אותנו. זהבה, איך את מקבלת את היחסים האלו? או שאת לא מקבלת? איך הוא מסתכל? gecenin bir köründe בשבילנו? uymuşuz şeytana. מדהים הצעות. Yine yan yollardan döneceğiz galiba. Ah ulan sevda, ah ulan sevda, bir kere de selam. הנה גל. קנה לי איזה תוסיף כזה מתנה. כאהוב המלרלר, שלא ישעמם לי באוטו. הנה כולם. לא מלכלך עליך, גם אל תדאג, תשמע הכל. כן, זה המלרלר, שמה. כן, הנה כנסי הביתה גם. גל פה. לא מעניין אותו כלום זה. היי, הנה דובשניה. יופי לנו. הולכים, מטיילים. כן, תודה מנחם על המתנה שקנית לי, באמת דאגת לי, חשבת עליי, וזה רק בגלל שראית אותו באותו צבע, אמרת יאללה, אני אקנה לו, זה צבע צהוב כמו של האוטו. אבל תודה מנחם טובי, משפחת טובי, תודה רבה. גל, אני מאמין שהיה מבסוט, זהו. היה אחלה, היה כיף, תענוג גדול. נהנינו מאוד, תודה. ועכשיו אנחנו בדרך חזרה הביתה. תודה שבאתם. תודה שצפיתם. מי שצופה בנו. מי שצופה בנו, תודה רבה למי שצופה בנו. תמשיכו לחפש אותנו, מוטי ואולגה טראבלס. יש עוד טיולים, יהיו עוד טיולים. תהנו. ביי, להתראות.